דבר אליי, כן. טוב, קודם כל נעים מאוד, יניב. אני אדבר. סע, אחי, סע. טוב, תראה, המכונה שקנית הזאת היא מכונה כביסה של קופר שוב. זה הדגם החדש. המכונה הזאת אלקטרונית. עכשיו, מכונות היום האלקטרוניות, היצרן עצמו של קופר שוב, גם בספר וגם בתעודת החיות, מאוד ממליץ ללקוחות לחבר פילטרים למים. המים בארץ קשים. רגע, תקשיב לי. המים בארץ מאוד קשים. עם הזמן המכונה זה דבר שעובד יום וצובר אבן. המכונות החדשות, ברגע שיש בהן טיפה אבנית, המכונה מפסיקה לעבוד עם מנהלת. עכשיו, כדי למנוע בעיות ולהאריך למוצר שלך את החיים, גם אנחנו וגם היצרן רוצה. ברוב המכונות אנחנו מקבלים להם פילטרים למים. פילטר אחרי זה מכשיר שמקבלים אותו למערכת כניסה של המים. הוא מסנן את המים, מרכז את המים ושומר על כל המערכת. פילטר כזה נותן לך 10 שנות החיות. עכשיו, פילטר כזה חשוב מאוד לשים אותו במערכת. עכשיו, פילטר כזה, שמת אותו, גמרנו פעם אחת, אין בעיה, פה תראה את הטכנאים. איפוס כרטיס, כל הדברים יש לך גיבוי פנימי בתוך המערכת. עכשיו, פילטר כזה, אחי, זה מכשיר שמחברים אותו מהכניסה של המים, הוא מסנן את המים, מרכך את המים ושומר על כל המערכת. עברת עתירה, זה חלק מהמכונה שלך, זה לא נשאר פה לאף אחד. עכשיו, פילטר כזה עלות של מכשיר זה 220 שקלים, אבל זה פעם אחת וזה לתמיד. המכונות החדשות חייבות את זה, הכי פשוט. לא נרחיב יותר. ואיפה אני קונה את הפילטר? פילטר זה קונים דרך השירות, אני חותם לך אחריות, יש פילטר, יש נוער, הכל כמו שצריך. יש לך את זה פה? כן, הכל עושה לך תת. ואני צריך לשלם לך עכשיו. כן, עכשיו. תראה איתי עכשיו. מה שאתה לא יודע, תשאל שאלות. אל תדאג, משגע. אין בעיה, בכיף. עכשיו, מ-1 עד ל-7, גביסה לבנה. 1 זה ללבן מלוכלך הרבה, 2 גביסה לבנה פחות, 3 פחות. זה יורד בהדרגתיות. אוקיי? גביסה לבנה מלא זה 1? 1 זה אשראיות, אחי. תינוקות, דברים כאלו. אין לך את זה, 2 גביסה לבנה מלוכלכת, לבנים, כל הדברים. גביסה שרק הזעת, זרקת, אתה יודע, חד פעמי לבשת את זה, מספר 3. אוקיי? עכשיו, מ-8 עד ל-10 גביסה צבעונית. עכשיו, עוד פעם, 8 מלוכלך הרבה, 9 מלוכלך פחות, 10, וזה יורד בהדרגתיות. 11 גביסה עדינה, 12 צמר. עכשיו, סליחה רגע. הלו, איפה את? כמה דקות אני חוזר אלייך. ביי. 11 גביסה עדינה, 12 צמר. מה זה עדין? זה כמו שאתה לובש, הסריג הזה, אחי. 12 זה צמר, אתה יודע, עוד יותר עדין. עכשיו, הכפתור מסתובב ימינה, שמאלה. אתה שם תוכנית, אחי, הוא לא מסתובב וחוזר לאפס, הוא נשאר באותו מקום. איך נדע שהמכונה סיימה לעבוד? המנורה אדומה דולקת פה, עוברת לפה, המכונה סיימה לעבוד. ברגע שדולק פה מנורה אדומה, המכונה סיימה לעבוד. אז אתה מחבר אותה. סבבה? זה מעלות חום, טמפרטורות, מה שאתה רוצה אתה בוחר, כמובן היצרן ממליץ לך, מ-1 עד 90, מ-2 עד זה, כמובן זה החלטה שלך. עדיף הכל בלי מים חמים, נכון? למה בלי מים חמים, אחי? כאילו 30, לא שלא... תשמע, אתה לבד, נשוי, אתה וחברה רק, אז אתה יכול לעבוד עד 60. אין לך, אין מלוכלך מזה, אבל עוד פעם, זו החלטה שלך, תולים בחורמת הלכלוך של הבגד. עכשיו זה גיוץ קל, אין לך כוח לגייץ. מה זה אומר גיוץ קל? אין לך כוח לגייץ, אתה לוחץ כאן, המכונה מגייץ. שזה מסיים לעבוד? בתחילת העבודה. מה זה אומר? זה מונע לך את הקמטים, יש בגדים מסוימים שמתקמטים אחרי העבודה. ברגע שאתה לוחץ כאן, מנעת את הקמטים. אוקיי, זה אומר שכולם צריכים להיות... מצידי תעשה כל הזמן ככה. אבל עוד פעם, זו החלטה שלך. זה מבטל את הסחיטה. מה זה אומר? המכונה לא סוחטת ולא מוציאה את המים, נשארים המים בפנים. אתה לא רוצה סחיטות, אתה רוצה להוציא את זה רטוב. למה? וילונות, אני צריך לך סתם דברים. כמעט ולא משתמשים, כפתור הפעלה. בדרך כלל שמים סחיטה? אתה לא נוגע בגדול בזה, כי אתה רוצה את הבגנים, סחיטה, כמו שצריך. זה כפתור הפעלה. בהקראת התוכנית, מעלות, משהו משני הכפתורים, אם אתה רוצה, לחץ את ההפעלה. לחץ את ההפעלה, אין לחזור אחורה. מה שקבעת, זה מה שנשאר. ואם אני רוצה לבטל באמצע טייטי? אי אפשר. תשתדל לא לעשות את זה. אפשר לעשות את זה, פשוט מאוד, אתה מכבה את המכונה לאפס, מסובב אותה לניקוז של מים, מבוקן את המים, אבל זה עלול להשפיע בתוך המערכת האלקטרונית. תשתדל לא לעשות את זה. עכשיו, המכונה מיועדת ל5 קילו. פשוט מאוד, אתה ממלא אותה בגביסה, כמה שאתה חושב. ממלאים עד הסוף? ממלאים עד הסוף? כל התוף מלא? פחות או יותר אתה נראה, שנראה לך ביד. אוקיי. עכשיו, לא משנה, גם אם אין לך 5 קילו, שמת 2-3 קילו, המכונה הזאת יש לה שקילה אוטומטית. שמת בגדים, יודעת כמה בגדים, תיקח מים במה שצריך. נכון. אוקיי? עכשיו, פה זה טעים להפקות, אחי. פה זה הפקה. איזה הפקה שמים? הפקה, מה שאתה רוצה. מה? בדרך כלל? אריאל, קולון, אני יודע מה שאתה רוצה. הפקה רגילה. כמה שמים מלא? רבע כוס. רבע כוס. פה זה מרכך, פקק. מה זה? אוקיי, פקק של מרכך. מרכך של הבדים. עכשיו יש את המרכך המרוכז הזה.
אוקיי. הקטן הזה שמוכרים אותו, חוסך לך וזה, אם אתה לוקח את המרוכז, אתה מדלל אותו חצי פקק מים, חצי פקק מרכך. זה מרכך של הסופלים וכולל, נכון? זה המרכך של ה-4 ליטר הגדול הזה, אוקיי. של הבדין. כן, אז שמים אותו פקק אחד פה ורבע כוס פה של... נכון, פה זה מצב של אשריות, תינוקות, כל הדברים האלו. אם אתה עושה, יש לך טיטולים, דברים כאלו, מספר 1, גם פה אבקה, גם פה אבקה, פה מרכך. אין לך רק אבל ברגיל, אבקה מרכך סוגרים, שלום ישראל. בדיוק, הבנת את הראש שלי. חלאס, אין לך מה להסתכל. זהו? זהו.